הזמן, יום ראשון בשלהי חודש יוני 2006. המקום, בית ספר עושים בישול בהרצלי הפיתוח. המשימה, לקבוע מהי הארוחה של רופינו. איזה כיף! מסעדות מתכנסות כאן היום, ובתוכן יבחרו רק שש שיעלו לגמר הגדול. המטרה היא לא רק לבחור איזה מנה היא הכי טובה, אלא איזה הכי מתאימה להיות מוגשת ליד העינות של רופינו. פאנל השופטים כולל את יושב ראש איגוד המסעדות יוסי בוזנח, העיתונאית הילה אלפר, יושב ראש הפאנל ארז קומרובסקי, האיש והאגדה דניאל רוגוב, ואת בעל בית ספר עושים בישול, השף אורן גירון. תכף נראה מה יש להם להגיד. אספרגוס לבן וירוק. אספרגוס. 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 עוד פעם אספרגוס. אני רוצה להסביר לך משהו. בסוף המאה ה-19, מי שעמד להתחתן, היו נותנים לו אספרגוס לחתן. רגע, מתי מתחילה העונה של האספרגוסים? מה שמאתגר אותנו כרגע, מתי תיגמר? גם אנחנו מפוצצים. בואי, מתוקה. אז אנחנו מאוד שמחים להודיע שפנגאה, אנג'י, פרונטו, פסטיס, זיניץ ואדום עלו לגמר. אני הולכת הביתה.